נכון. רגע, לאט. אפי, אני רוצה שתצטלם את תחת המצוקה אומרת לך יושבים פה, שבו כאן. גם בשעות הכי קשות אני חזק. אל תדאגי לי אמא, גם בשעות הכי קשות אני חזק. להשתעל. אתם יודעים איך מצדיעים? אני עושה לכם מסדר. איך מצדיעים? איך מצדיעים? הנה, תסתכל על פלג. רק היה חסר דגל ישראל. אבל אדום! אבל נוח! להתפרע! רוני, איך מצדיעים? איך מצדיעים? יפה מאוד. אני המכוון! איך מצדיעים? אני הורה בחוויית את המת. יפה מאוד. שלום לכולם. אנו נמרוד, אני הורה... חיילי צה"ל אתה מראה את כל מצדיעים השיניים שלך לכם. מאוחרות. ומקבלים... יהיה נכון. לא, זה בצופים. סוף דצמבר קר עכשיו, אתמול הייתי בן 20. שתינו קצת יין, השבוע לא עובר, יום שישי נשאר שבת. אז סבתא לוקחת את שלושתם בקלנועית וזה כאילו, ואז כותבים מתחת למכונית המגויסת. חוץ מזה הכל בסדר, ממש חיים לשנותיים. אל תדאגי לי אמא, כן, הכל שטויות בחיים. גם בשעות הכי קשות אני חזק.
ליונתי, אני מקווה שיהיה לכם צבא קל, נעים, נשלח לכם הרבה חבילות ותגמרו מהר ותחזרו הביתה בשלום. סבא וסבתא. ליונתי, שיהיה לך גיוס קל, שיהיה לך שירות קל, שתחזור מהר הביתה ותשתה מהמים של הנחל ושהם יהיו לך טעימים, ואם אתה מאוד מתעקש אתה יכול להיות יונתי, בהצלחה, שתשתה מהמים של הנחל, מה שרונים ציין סגמה, ויהיה נכון. ליונתי, שאל תקשיב לי, ושלא תיפצע, ושלא תהרג בקרב. מוכנים? לימוש מוכנים? 1, 2, 3. נטע, גיוס, קל ויהיה